בעזר השם, היום נלמד על ההלכות, על הנהגים בימי עומר, מה מותר בימי ספירת עומר, מה אסור, מה יש דברים שהם מנהג, שככה נוהגים, ויש דברים שמותר בכלל, ויש כאלה שנהגו בלי מקור כל כך. אז נתחיל ככה. דבר ראשון, צריך להקדים בקצרה, שבימי ספירת עומר כתוב, שנפטרו ה-24,000 תלמידים של רבי עקיבא, שלא נהגו כובד זה בזה. אז למעשה, על פי הלוכה צריך שיש 33 ימים של אבלוס. 33 ימים. רק יש מחלוקס, איך מחשבים את ה-33 ימים. אז נגיד את זה בקצרה. יש דעה אחת שזה מתחיל מהיום הראשון של ספירת עומר, עד ל"ג בעומר, כולל ל"ג בעומר. סך הכל 33 ימים, שזה הימים שצריך בהם לנהוג את ההלכות של אבלוס של ספירת עומר. וזה בעיקר דאס המחבר, ככה הספרדים נוהגים ברובם, כמו שידוע נראה לי, שאחרי ל"ג בעומר כבר רואים חתונות שהם מתחתנים, כי לגמרי הם סיימו עם הלכות אבלוס כבר מלמד ד' לא יומא בבוקר, אז אין להם כבר בכלל את כל הנוגס, הם מסתפרים, מתחתנים. זה בעיקר דאס המחבר. עכשיו יש דעה נוספת, שמחשבים את זה, מתחילים מראש חודש אייר, ולפי זה הם לא מחשבים את התחילה של ספירת עומר עד ראש חודש אייר, זה עדיין לא בימי ספירת עומר, וזה מתחיל מראש חודש אייר, ואם זה מתחיל בבייז אייר, שם בזה עצמו יש בעצם שתי מהלכים. אם זה מתחיל בבייז אייר, שגם ראש חודש אייר הוא עדיין מימים שהם לא באבלוס, אז זה מתחיל רק בבייז, לא למד ניסן ולא א' עיר, רק בבייז אייר, אז מבייז אייר, אם ככה זה מסתיים ממש בערב שבועס. ואלתר רבי מביא שאת הדעה הנוספת בתוך הדעה הזאת, שזה מתחיל כבר מלמד ניסן, מא' לראש חודש אייר, ולפי זה ב-13 ימי הגבולה כבר הסתיים ימי אבלוס, ואם ככה כבר מותר לעשות חתונות ב-13 ימי הגבולה, כמו שבאמת ככה נוהגים בחב"ד, כמו שמפורסם מהרבה שאפשר כבר להתחתן ב-13 ימי הגבולה, ולא כמו שאחרים נוהגים גם בראש חודש סיוון, זה הרבה שלל באיגרס, ורק ב-13 ימי הגבולה מותר, ולמה? זה ההסבר, כן, לפי הדעה השנייה, שזה מתחיל בלמד ניזן ומסתיים ב-13 ימי הגבולה. יש כאלה שלקחו רק את הדעה השנייה, שעד ראש חודש אייר בעצם מותר להתחתן, זה כמעט לא מקובל היום, אבל למעשה זה מה ששמעתי מהרב פורקה, שהרב אוזנר בזיווג שני, הרב אוזנר התחתן בערב ראש חודש אייר, אחרי פסח, אחרי חול המועד התחתן היום, כבר אין דבר כזה כמעט לא, כל הזמרים, כל הקייטריקים יודעים שאין חתונות מפסח, אבל אם לוקחים רק את הדעה השנייה, בעצם עד ראש חודש אפשר גם להתחתן. אבל כמו שאנחנו נוהגים, שמפסח עד 13 מהגבולה אין חתונות, דהיינו שחוששים לחומרי שני הדעות לכאורה. האם זה לגמרי ככה? על זה נדבר בהמשך. על כל פונים, אז בימים, ב-33 ימים של האבלוס, אז יש כמה דברים שכתוב בשולחן ערוך שלא לעשות. כתוב דבר ראשון שלא להתחתן, כמו שאמרנו, וכתוב שלא להסתפר. כן, הלושן הרב, אני אקריא את הלושן של אלתר רבי, בתחילת סימן תוף צד יגימל. נויגים שלא יליס אישו ושלא יליס סטאפר, מפסח לצרס שמסבלים על חובדה ידע לאופן תמיד הרבה עקיבא. אז לכאורה הסיבה זה רק מצד אבלוס. ואם הסיבה היא רק מצד אבלוס, אז יש כל מיני פתחי מילות, יש קודם כל מיני מקרים שכן מותר להסתפר. כמו שהם בהמשך בשולחן ערוך. אחד שהוא עושה ברית, סנדיק, מויל, כמו בל"ג בעומר, ככה כתוב, כן, שאפשר להסתפר בל"ג בעומר. ויש עוד כל מיני הזדמנויות. אחד שמתחתן בל"ג בעומר, החוסן, אולי כבר בערב ל"ג בעומר, או לפני שבועס. בקיצר, זה הכל, אם אנחנו הולכים רק עם זה מצד הסיבה, שזה קשור לאבלוס של אבלוס של ה-33 ימים. אבל יש סיבה נוספת שלא להסתפר. שזה על פי פנימיס, על פי אריזל, שמפסח עד שבועס לא מסתפרים כלל. אין בזה חריגות, גם אחד שעושה ברית,
גם אחד שמתחתן בלג בוימר, שאז ברור, הרי אם עושים חתונה, אז אין את ימי הווילוס, אפילו אחרי גם החתן לא מסתפר, ולא מסתפרים בכלל מפסח עד שבועס, וההסבר בזה, כמו שכתוב בספורים, שזה ימי הקטנס, מה שכתוב גם בחסידס, נראה לי שציבור יודע מזה, כן, שבפסח היה ניגלו עליהם מלך מלך המלוך ומגאולם, היה גילו מלמעלו, גילו מלמעלו שלו, לפי הסדר ששייכים לזה, וכמו המשל שנותנים לילד משהו גדול שהוא לא שייך לדבר הזה, אז ממילא זה בעצם אחר כך, גם אחר כך כל הספיר עשוי מה, גם אחר כך שלוקחים את האור וצריך לעבוד לבד, זה הכל ימי הקטנס, ולכן זה סיבה לא להסתפר. ואגב, בסוגריים נגיד שיש כאלה שנתפסים על זה שכתוב בשער הכבונס שזה ימי דין, ואם ככה זה ימי דין והשערות זה דינים, ולכן לא לגעת דין בדין, וקיצר לכן לא להסתפר מפסח עד שבועס. אז צריך לדעת בלשוינס הקבולה, ימי דין לאו דווקא שזה כמו, זה לא אומר שעכשיו זה צריך כמו בין המצורים, כל מיני השוואות, כמו שנדבר בהמשך מהאמון קצ'ר. הכוונה היא שזה להסתפר לו, זה לא אומר שום דבר לגבי שאר דברים. וגם בשער הכבונס עצמו שכתוב שם שזה ימי דין, כתוב שם שזה זמן של המתוקס הדינים, ספיר הסוימר. וזה בשער הכבונס, בפרי עץ חיים, שער ספיר הסוימר פרק זין, שם כתוב הפוך, שם כתוב שהוא מעיד מהאריזל, שלא להסתפר, כי זה זמן מאוד גבוה, לא יודע בכל הפנים בסניונים, בספיר הזה שהוא מדבר שם, שזה ממש זמן מאוד גבוה, ספיר הסוימר. על כל פונים, זה רק משהו מסוים שנאמר רק על השערות, שלא להסתפר מפסח עד שבועס. זה לא קשור בכלל לדברים אחרים. אז למעשה, זה מה שדיברנו בנגיע לתספורת. אז כמובן שנכון שהחסידים לא מסתפרים בכלל מפסח עד שבועס, אבל אם, דוגמה, היה התקשר באחת השנים האחרונות, התקשר חתן שמתחתן בלג בוימר, והוא כנראה בערב פסח גם לא הסתפר, והוא היה נראה כמו, שאומרים, יש את החבדניקים שלהם פה פעה על הראש, וזה היה פשוט, הוא הולך להתחתן, זה נשמע נורמל. אז הרב פוקש אמר שזה ודאי שאפשר להקל, ומה גם שזה משהו מעניין, באויצר מנהגי חב"ד של הרב מונשיין, הוא מביא שם עדות מאחד שלפני הנשיא עשה רבי הסתפר בל"ג בוימר. זה מעניין מאוד, כי זה פשטס, אנחנו יודעים עד כמה הרבי נזהר לא להסתפר מפסח עד שבועס, שאפילו כשיוצא, לא כמו השנה, יש שנים ששבועס יוצא ביום ראשון, אז מתי מסתפרים? הרי אם הוא יצא שבת זה מיד יום טב. אז כתוב שמסתפרים כבר ביום שישי, לפני שבת כבר מסתפרים, אפילו שזה עדיין, אנחנו עדיין בימי זין לא אומר, מחס לא אומר, אז כבר מסתפרים ביום שישי. וככה כל החסידים נוהגים, וגם כל החסידים שמאוד נזהרו, לא זוכר את העדויות מהרבה צדיקים, והרבא בשנים כאלה לא הסתפר עד אחרי שבועס, אפילו שכתוב שוכנורך שמסתפרין, אומרכתם לפני שלוש רגולים, הרבא לא הסתפר לפני שבועס, מצד שהוא לא הסתפר בכלל במשך כל הספירה. לא אמרתי שזה ירוי לו רבים, ככה הרבא נהג, אבל בכל אופן להגיד שהרבא הסתפר בל"ג בוימר לפני הנשיא זה מעניין, אבל מה שכן, אנחנו יכולים להשתמש עם זה לדבר כזה, לכזה חתן שאמרנו שזה נראה נורא והיום, כמובן שכן פסקו לו להסתפר, ואני אמרתי לפרוקה שלא רק יסתפר, אצלו זה אופשר אנש, זה חלק אצלו, כאלה סלע. הרי אופשר אנש עושים כן, לחלק עושים בל"ג בוימר. על קפונים, עוד דוגמה שהיה, יש אחד שהוא היה השנה, דיבר אחד שהוא אבל, עודר א', משהו כזה, הוא נהיה אבל, הוא נהיה יתום, ואסור בחודשיים, עד שיש זמן גאורה, אסור להסתפר, ובערב פסח אסור לו להסתפר, ובל"ג בוימר זה כבר נראה ממש... ממש ענק, אז גם לא, הרב פוקש פסק שהסתפר בל"ג בוימר. אז כמובן שיש מקרים חריגים, אבל בעיקרון, כשאין סיבה מיוחדת, לא מסתפרים מפסח עד שבועס. עכשיו, זה בנוגע ללהסתפר, בנוגע לנשים, אז בעצם, הם גם, ההלכה גם עולה עליהם לא להסתפר, אבל על זה יש כל מיני קולס, לדוגמה, בנגיע שיוצא להם שיער מהצדדים בראש, אז יש באילכויס בין המצורים בתוף קופנון א' ספקות ניוגים לכותב הפרי מגודים שאפשר לגלח בצדוין, כן, בצדדים, אז ודאי שזה הדבר שאפשר להסתפר. וגם
איפה שזה קשור לצריך מצווה או לצריך צניאס, ודאי, ודאי שחייבת להוריד את השיער ולא להחמיר ופתאום נהיה פסגרויזם מקובולים, רק הפוך, ודאי שהיא כן חייבת להסתפר בגלל הסיבות שאמרנו, ושלא יצאה איפך צניאס או איפך איפך הדברים שמקפדים על מצווה. וזה הכל בנוגע לראש, בנוגע לשיער ושאר מקומות בגוף, בעיניים, בשאר מקומות שעושים הסרת שיער, אז על זה כתוב ב... איפה מדרש של מזלמן? איפה זה כתוב? שנייה אחת. טוב, אני לא מוצא איפה רשמתי את זה לעצמי. של מזלמן כותב שאפשר לעשות הסרת שיער בשאר מקומות, זה האיסור התספורת זה רק בראש. וגם ש... על זה יש ויכוח, אבל הרפורקש כותב, או, סבור שזה דומה להלכת חול המועד, שכמו שבחול המועד מותר לעשות שער מקומות בגוף, גם בזה. יש רבנים שאומרים ש, שמה שמותר להסתפר מהספירה כמו חול המועד זה רק על מי שבוא מבייס הסורים, הבוא מדרך אבל לא שפם ודברים כאלה, שזה רק איפוי. קופונים, הרפורקש סבור שכמו שאמרנו של מזלמן, או מהסיבה של מזלמן שזה רק בתספורת בראש, או בגלל שזה דומה לחול המועד. בכל אופן, שער מקומות בגוף מותר להסיר שיער. זה בנגיע לשיער. עכשיו נעבור בנגיע לריקודים ומחוילויס. אז יש בזה, יש ריקודים ומחוילויס ויש מוזיקה. זה שתי דברים. בנגיע לריקוד, אז המקור זה מוגן אברום, ואל תראה בכותב את זה, שלא יעשו ריקודים ומחוילויס. לא במצווה, אפילו לא ברשוס. לא ברשות וכמובן לא במצווה, אל תראה בסבר שלא לא עושים, אסור לעשות ריקודים ומחוילויס. עכשיו בנגיע למוזיקה שנכנס בעולם, החומר על מה זה בנוי, אז באמת שזה לא כתוב בפויסקים מפורש על הכלי שיר, כתוב ריקודים ומחוילויס, ריקודים ומחוילויס הפשט הוא כן זה לרקוד עם הרגליים. ריקוד זה סוג ריקוד אחד, מחול זה סוג ריקוד אחר, אבל הכל בנוגע לריקוד, איפה כתוב על הכלי שיר? אז מעניין שהמקור הראשון זה בפרימי גודים, שהוא כותב, הוא גם, זה דיוק בפרימי גודים, הוא כותב שאחד שלומד לצורך לפרנוסה, הוא מלומד כלי שיר, מותר לו במאי ספירה, במאי הספירה, במאי למשמע מזה, ששאר אנשים אסרו להם כלי שיר. כן, אז מזה נלקח, זה המקור הראשון, ומזה נלקח שכמו שאסור לקוד, אז גם אסור כלי שיר. יש אורך השולחון שאומר קולשקן כלי שיר, אבל זה חידוש שלו. פשלה זה לא כתוב, כתוב רק ריקודים ומחוילויס, אם זה היה קולשקן זה היה צריך להיות כתוב. אבל בכל אופן, פרימגודים, משמע וככה התקבל, כן, זה הלוך הפסוקה שאסור לעשות כלי שיר. אז עכשיו העולם הלך הלאה גם על הטייפים, על השירה המוקלטת, שזה ברור שזה לא כמו כלי שיר לכאורה, כן, אין אצלנו חתונות בכלל, שאין אחד שיעשה חתונה עם טייפ, עם נגן, כולם צריכים את ההופעה החיה. יש כאלה, שמעתי שיש כאלה לעדות המזרח שכן יש תקליטן, אבל בדרך כלל לא מסכימים לזה וצריך מוזיקה חיה ואפילו כמה כלים, אלקולפונים. מאיפה נלקח החומרה של השירה המוקלטת? אז האמת היא שזה מתחיל הפוך. לכאורה כל השנה אסור. למה? כתוב בתוף קוף סמך, יש את הסימן על זכר לחום, על כל מיני דברים שצריך זכר לחום. כתוב שם שאסור לעשות בכלל כלי שיר אף פעם. אז דבר ראשון, כן, למה זכר לחום? דבר ראשון, הרמו, יש לו כמה כולה שם. ברמו, משמע לכאורה שזה רק בתוך סעודה, יש שם שתי, אין לי את זה פה לידי, יש שתי קטעים ברמו. דבר ראשון, שמשמע דווקא בסעודה, ודבר שני, שזה רק על היין. על קולפונים, אבל... בפשטס, כמו שהמשנה ברורה, ויש עוד הרבה שמחמירים שאסור בכלל כל השנה. אבל על זה כבר יש הרבה מהפויסקים שאומרים שזה היה, בזמנם היה פחות מצוי המוזיקה כמו שהיום. היום כל אחד, יש הרבה הצעירים בפרט שהולכים האוזניות ברחוב אפילו, כל הזמן צריכים את המוזיקה. איך שנכנסים לרכב, רק מכניסים את רק נדלק המנוע, זה הולך יחד עם התזמורת שנדלק, ובבתים
זה נותן את האווירה, ואם אין את הרקע הזה, אז יש כבר קצת מתח ותככים. הקופונים, אז בזמננו זה לא כמו שהיה בזמנם, ולכן בזמננו הרבה יותר מקילים בזה, ועל זה נאמר, במקום שההלכה רופפת ביודכו, כשהלוך רופפת ביודכו, פוק חזים היה המדבר, וזה ברור שכל העולם קיבל שאין הגבלה במוזיקה בכל השנה. ושמעתי, אני לא זוכר, על אחד מהפויסקים, או על הרב שטיימן, על הרב חיים קניבסקי, לא זוכר, זה שמועה, כן, אבל ככה שמעתי פעם אחד לטעיס, אמר לי שהיה יהודי שהגיע אליהם, לא זוכר למי זה היה, ואמר לו שכתוב טוב, אסור לשמוע כל השנה מוזיקה. אז הוא שאל אותו, יש לך ילדים? אז הוא ענה, יש לי בת אחת, יש לי משהו כזה, אז הוא אמר לו, שיהיה לך הרבה ילדים. זה מה שהוא ענה, ברך אותו של הרבה ילדים. בכל אופן, הקופונים, גם אפילו אצלם הם הקלו כל השנה במוזיקה. קופונים, אז בעצם, רב שמזמן אומר, בעצם כל השנה אמור להיות אסור. למה את זה אנחנו מתירים כל השנה? ספירה סוימר צריך להחמיר, ובעיקר, מי האלה שלקחו את זה מאוד חזק, זה האיגרוס מוישה, והמחסיד צחוק, ואחריהם גם הרב אוזנר, וגם הרב עובדיה קצת מחמיר בזה, שככה נוהגים למעשה, שלא לשמוע גם מוזיקה מוקלטת בספירה סוימר. אבל למעשה, רב שלמה זלמן, נכון ככה נוהגים, רב שלמה זלמן, יש לו הרבה הרבה כמה נקודות יציאה. דבר ראשון, הוא כותב, שאיפה הוא לא כותב בשמו, שאם זה רק ליווי, כן, יש לפעמים ששומעים סיפורי ילדים, ויש ליווי מוזיקלי. אז זה הוא אומר שמותר, בנגיע שיש כל מיני חזנות ויש לזה ליווי מוזיקלי, או מוזיקה שקטה, מוזיקה לא שמביאה על ידי ריקודים, הוא כותב שמותר. וגם אם אחד הוא מדוקק, כמו שקוראים לזה היום, כן, אז ודאי שמותר לו. ויש את, איך קוראים לו, החתן שלו, רבי זלמן חמי גולדברג, יש את הספר שלו, בניין אריאל. אז הוא כותב, הוא מביא את השמונה פרוקים לרמב"ם. שמונה פרוקים לרמב"ם, פרק חמישי, כתוב שם שורה אחת, אם ישררו אולו ומורו שחוירו, יסירו בשמי השירים ומינין גינויס ובטיול בגינויס. קופונים, אז הרמב"ם כותב שאחד יסירו מורו שחוירו, אז איך הוא יסיר את זה? בשמי השירים ומינין גינויס. אז זאת אומרת, מה שחיוני לנפש, הרמב"ם כותב שזה העיצה. אז ממילא, אומר רבי זלמן חמי, לצורך מנוחת הנפש, ודאי שמותר. כי מה שכתוב שם, שזה זלמן אחד שהוא בדיכאון. הוא אומר, בכלל, לצורך מנוחת הנפש, יש כאלה שאם לא עבודה, לא יכולים לעבוד, ולא יכולים הם כל מיני דברים לעשות, הם צריכים את זה. אז רבי זלמן חמי מתיר. אז שוב, גם אם אנחנו מתירים, אז צריך לדעת שיש דבר נוסף שזה, צריך לחשוש לזה, שיש כלל בתורה, בהלכה, שמוקם שנהגו איסור, אי התורה שי להתיר בפניהם. כן, זה הלכה. ולכן, אומר הרב פורקש, שגם אלה שמקילים, אמרנו דבר ראשון, כל הדוגמאות שאמרנו שכבר הפויסקים אמרו, רבי זלמן כבר אמר, וגם רבי זלמן חמי אמר, אחד שצריך לדבר מנוחת הנפש, או כל סיבה שהיא שמתירים, או בבתים, שאם מחמירים אז זה מביא למתחים, כמו שאמרנו, כמובן שזה לא המקום להחמיר, אז שזה לא יישמע בחוץ. אם אחד הולך, אם אחד לבד, שיעשה את זה עם אוזניות, אחד ברכב שיהיה החלונות סגורות, אם אחד ישמע מוזיקה בבית וישמעו את זה בחוץ, אז יודעים שהוא איש הלכה, אז השכנים יחשבו שהוא בדיכאון אולי, כי בשלם זמן הם מתיר רק לאחד שבדיכאון. קופונים, מה שאנחנו אומרים, רבי זלמן חמי אמר שלצורך מנוחת הנפש, ומה שאמרנו שבכלל היום בזמננו זה הרבה הרבה יותר נפוץ מלפני עשרות שנים, ולכן אם מתירים אז צריך שזה יהיה שלא יהיה התורה שלאתם בפניהם, צריך שזה יהיה באופן שלא יישמע. אז זה הפשט שהרבה שואלים, מותר תזמורת או אסור תזמורת? מה קורה פה? זה פסא, אנשים לא מבינים את הבלבול. בואו, הוא אומר מותר, לילדים בגן, שכחתי, גם לילדים מתירים, וגם המלמדים לפני להגבוהים המתירים, ולפני גיל חינוך מותר בכלל. אז מה קורה, מותר או אסור? אז התשובה היא, שבעצם זה אמור להיות מותר, ולמעשה, אחרי שהמחסיד צחוק והאיגרוס מוישה, והרב עובדיה, ומי עוד אמרנו, הרב אוזנר, כל האלה שאמרו, לקחו את זה מאוד חזק, וזה יתקבל בעולם, אז מוקם שנהגו איסור התורה שלה אתם בפניהם, ולכן מה שאנחנו כן אומרים שזה אפשר להתיר,
זה כל הדוגמאות של שלמה זלמן דיבר, שהפויסקים דיברו, שזה ודאי להתיר, ומי שרוצה מעבר לכך, שיעשה שיילס חוכם, שישאל, ייתכן שכדאי להתיר ולא להחמיר. בפרט, רציתי להגיד על זה, להוסיף על זה עוד משהו. יש בה, כשיש את המחלויקס, איך נוהגים ב-33 ימים שעם זה התחלנו בהתחלה, אז זה מובא במשנה ברורה מביא את זה, וגם אלתר רבי מביא את זה. נתחיל עם אלתר רבי בסעיף זין. אז אלתר רבי כותבת שאת שתי איך סופרים את ה-33 ימים, אז הוא כותב, ומכל מקום אין צורך להסיס, כן? החוק ינקב אומר שגם אחד שרוצה לחשוש לשתי הדעות של ה-33 ימים, אז אפשר להחמיר את שתי השיטות, וזה לא נחשב כסיל לא ילך בחוישך, אפילו שזה תרתי לססרי, זה לא נחשב תרתי לססרי, ואפשר להחמיר את שתי השיטות, אז אל תראה במחמיר מהחוק ינקב, ומכל מקום אין צורך להסיס, כן? אני יכול להתפס איזה מיני כשירצה, ואיך הוא מסיים בסוף, אין חוששים, כי אם שהוויליס אינו אלו מינק באלמה, אין להחמיר בספייקה. אז הוא מסיים, אין להחמיר בספייקה. אז למה זה? אנחנו, כמו שאמרנו, אנחנו נוהגים את לגבי חתונות, שכן, של עד 13 הגבוה לא מתחתנים. אבל למה זה? כשמדובר על דבר כזה, שיש דעות שמתירות בכלל, והאיסו לא ברור, אז אם יש ספק, אם צריך להתיר, אז אין להחמיר בספייקה. החוק ינקב עצמו, ראיתי שבבייריטב, שהוא משתמש לזה גם לגבי נגיע לעוד דוגמה, כשכתוב בשולחן ערוך שמסתפרים בל"ג בעומר, כן אמרנו, אנחנו חסידים לא מסתפרים בל"ג בעומר, אבל בעיקר מותר, כמו שאלתר רבי, כמו שרמ"א כותב, שמותר להסתפר בל"ג בעומר, ואם ל"ג בעומר יוצא ביום ראשון, כמו השנה שלנו, אז כבר נוהגים להסתפר ביום שישי לכבוד שבת, כן, זה רמ"א ואלתר רבי מביא את זה. אז גם על זה כותב החוק ינקב. רגע, הבייריטב מביא את זה. ואין להחמיר בדינים אלו, כחוק ינקב, כן? אז זה גם אותו סיבה. אז מה זה? אז מה שאלתר רבי אומר, כמו שהלשון הוא, אין להחמיר בספייקה, אז כמובן שאיפה שיש סיבה, אז ודאי שאפשר להקל. ועוד דבר בנושא הזה, כמו שאמרנו, אנחנו נוהגים שלא מתחתנים עד 13 מהגבולה. אבל איך קוראים לזה? יש בליקוטי סיכס בחלק למד זין בעמוד 122-23, זה שיחה באויס בייז, זה שיחה ביידיש, אבל מה שכתוב שם הוא שהרבי מדבר שכן, אחרי אלה שלא עשו תהלוכה בל"ג בעומר, או אלה שכן עשו ועדיין צריך להשלים, או שכל אחד צריך להשלים, אז הרבי אומר שוודאי שיעשו גם אחרי ל"ג בעומר, ואז לעשות תזמורת עם ילדים ולעשות ריקודים. אז הרבי אומר שמה, אז הרבי ממשיך דבר ראשון כמובן, שיעשו את הכינוס בויף ממות הלך התחילה, שמה? שיעשו סיום הסכס, יעשו סודס מצווה, ואז אפשר לעשות שמחה וניגונים וריקודים, ושמחה וניגונים וריקודים של ילדים, זה פשטס ותמימס ולבדיקאית, בקיצר, אז הוא מדבר גם על ריקודים שמה בשיחה. אז לכאורה הרבי אומר שאחרי ל"ג בעומר, אחרי ל"ג בעומר אפשר לעשות את הדבר הזה. וזה קצת מעניין, למה? כי באמת אני קצת לא הלכתי פה לפי הסדר. כשעושים סודס מצווה, האם מותר לעשות ריקודים ומחוי לויס? אז האמת שיש מחלויקס בזה בין המשנה ברורה לאלתר רבי. משנה ברורה מקל בסעיף קוטן ג' זה נראה לי, שאם יש סעודס מצווה, מותר גם לעשות ריקודים ומחוי לויס, מותר גם לעשות מעגלים. יש סעודס מצווה שיש, כן, אחד שמתחתן ל"ג בעומר, אז אחרי זה יש ברכת שבוע בתוך ספירת סעומר. או אחד שיש לו בר מצווה באמצע ספירת סעומר, כל הדוגמאות של סעודס מצווה. אז אומר, פסק המשנה ברורה כמו האחרונים, שאם זה סעודס מצווה מותר גם לעשות ריקודים ומחוי לויס. אבל אלתר רבי, בסעיף א', אז הוא כותב, שכן מותר לעשות סעודס מצווה בזמן הזה, שכמובן שבחתונה שמקדמנו אחר בקידושין, הקופונים, ומותר לעשות גם סעודה. לאחר הקידושים, אבל לא יעשו ריקודים ומחוי לויס. אז אלתר רבי אומר שריקודים ומחוי לויס עשו גם בסעודס מצווה עשו ריקודים ומחוי לויס. אז איך פתאום אמרנו עכשיו שהרבי בחלק ל"ז אומר שאחרי ל"ג בעומר בסעודס מצווה שיעשו, צריך לעשות כינוס לילדים, שיעשו גם שיעשו סעודס מצווה, שיעשו סיים או סעודס מצווה אחר, ואז אפשר לעשות ריקודים. הרי אלתר רבי עושה ריקודים ומחוי לויס. אז איך קוראים לו? הרב עומר שכותב בשיחת השבוע, הוא כתב שאפשר לעשות בסעודס מצווה גם ריקודים ומחוי לויס. והרב פרוקש כתב לו שאלתר רבי אוסר סעודס מצווה ריקודים ומחוי לויס.
אגב, נראה לי גם בעסקה שלא זוכר איפה עוד כתבו שאפשר בסוד להסמיץ ולעשות את כלום בחוילס ובמשנבורי פסקי צ'ובס. אז הפוקש כתב להם שאלתרבה אוסר, אז יש, לא זוכר מי קיבל את זה, שאין הכנם לפי אלתרבה צריך להחמיר. אבל הרב עומר, איך קוראים לו, לא הרב עומר, הרב גינזבורג, כתב שאמר, כתב לרב, הרי הרבה בחלק ל"ז מתיר בסוד להסמיץ וריקודים ומחוילס. אז אני אמרתי לרב, הרב הפוקש הסכים איתי שלכאורה זה לא נכון מה שהרב גינזבורג אומר, כי פה מדובר אחרי ל"ג בעומר. אחרי ל"ג בעומר זה הרבה יותר קל. הרי יש דעת המחבר שאחרי ל"ג בעומר בכלל יסתיים ספירת סוימר ומותר לעשות חתונות. אז נכון שאנחנו לא נוהגים ככה, אבל למעשה אני אקריא פה עוד הרבה במקום אחר, שנים הרבה יותר קדומות. השיחה הזאת בחלק ל"ז זה בתוף שין מ"ו. כבר בתוף שין חוב ו"ו. הרבה אמר שיחה בפרשס בר בחוקויסאי, זה נמצא שם באויז ד', רגע איפה שמתי את זה, כותב, אומר הרבה, יש דעה שבשולחן ערוך שמל"ג בעומר ואילך נפסק עניין האבלס, ואף שאין נוהגים כן, כן, לא נוהגים ככה, אנחנו לא נוהגים כמו המחבר, כמו שהם נוהגים שאחרי ל"ג בעומר מסתיים האבלס. קיצור, בהמשך העניונים, בוודאי שכן בפנימייס וברוכניס. אז הרבה אומר שמה כבר בתור של חובוב, שוודאי, כן, באבו חוקו יצטלם או יזדלד, שבפנימייס וברוכניס כבר נפסק עניין האבלס מל"ג בעומר. אז נכון שהרבה אומר שרק בפנימייס וברוכניס ובגשמייס, למעשה אין נוהגים כן, אבל כמו ברור שזה צירוף בנוגע לסודס מצווה אחרי ל"ג בעומר, לצורך ילדים, לצורך תהלוכס. אז יש כאלה, אחד שרוצה להחמיא להגיד שהרבי אמר את זה רק לילדים, אבל לכאורה, כן, הרב גינזבורג כתב, הרבי אומר שמה שצריך שהכינוס הזה יהיה באויף מהמותר לכתחילה, בלי ספייקס בדובו, אז לכן שתעשו סידס מצווה, אז לא משהו שרק רוצה לתת לילדים, אומר שיהיה באויפן שלכתחילה, בלי שם ספייקס, ואז עוזר סידס מצווה על הקופונים, פה מדובר על אחרי ל"ג בעומר. גם איך קוראים לו הרב לוין שיש לו את שעשת כל הסט הספורים על הלכת ספייסר, גם הוא כותב שם, הוא מביא מהשיחה הזאת שמדובר על שירה מוקלטת ולא על הופעה חיה, אני לא ראיתי את זה מפורש, אבל ככה הוא מבין על קופונים. אחרי ל"ג בעומר אז אפשר יותר להקל במוזיקה מוקלטת, כשזה לא הופעה חיה, אז באמת וזה ודאי שאפשר להקל. ועוד משהו קצר בנוגע לתזמורת כל השנה, הנה נכון, למה אנחנו מקילים, אבל איך קוראים לזה, בערבי שירה, אז זה באמת, ראיתם כמה פויסקים שזה הרבה יותר בעייתי, ולכאורה זה יש יותר מקום להחמיר, ואחד שהוא לא חייב את זה, צריך כדאי שישאל לפני שהולך הדברים האלה, ייתכן שזה לא גלט. על קופונים, אבל במי ספירה סוימר, אז אמרנו את כל האפשרויות שכן אפשר להקל. עכשיו, כמו שאמרנו, בריקודים ומחוילס אל תרבי מחמיר שאפילו בסודס מצווה אנחנו לא נרקוד. אז יש כאלה שראיתי פסקי צ'ובס כותב, לא זוכר עוד מלאקטים, כותבים שבסודס מצווה ריקודים ומחוילס אפשר, אבל איך קוראים לזה, ממוזיקה כדאי להימנע. לכאורה זה הפוך, כן? אל תרבי בריקודים ומחוילס כתוב בשולחן ערוך מפורש. הכלי שיר אמרנו שזה פרימגודים, ואנחנו השירה המוקלטת בכלל זה חומר של האחרונים שיש כאלה שהחמירו וזה התקבל על כל פונים, אבל להגיד שהמוזיקה יותר חמור מהריקודים, לכאורה זה הפוך, אל תראה בריקודים יכולים לעשות גם בסודס מצווה, ומוזיקה כמובן כמו שאמרנו, שוודאי שזה יותר קל כשעשה צריך. יו, בנוגע לסודס מצווה בכלל, לסעודה בכלל, אז כמו שכבר כתוב באחרונים שתנוי מותר, ובכלל אל תרבי כותב אבול מותר לסי סעודה סורשוס, כי הוא שמחס מרעיוס בלא ריקודין ומחוילויס, שמחס מרעיוס, כן, איפה שזה בלא ריקודין ומחוילויס, אז מותר לעשות סעודה סורשוס. אז כמובן שאין הגבלה ואפשר לעשות סעודות ופברינגיה, ודאי שאפשר להתוועד עבד לסשם, תמיד אפשר, כן, גם ב-19 יומי צריך. על כל פונים, זה בנוגע לסעודה, ובנוגע לשירה בפה, זה לא כתוב בכלל. מה שמעניין שפה רב שלמה זלמן החמיר בזה ששירה, סוג שירה שמביאה את הבן אדם לריקוד, אז הוא מחמיר. פשלס לא כתוב על שירה בפה, בכל אופן, סתם שירה בפה ודאי שמותר. ופה אמרתי, כמו שאמרתי, רב שלמה זלמן מחדש, ששירה בפה שמביאה לריקוד, אז כדאי להחמיר בזה.
פה נמרא מהפויסקי שאומרים שבכל עניין מותר. זה בנגיע ל... שדיברנו עד עכשיו, בנגיע לריקודים ומחוילויס ושירה. עכשיו נעבור בנגיע לשכיונו. נגיע לשכיונו, אז בהלכה המקור זה נמצא כבר בלקט יוישר, וכן יש כל מיני אחרים שמדברים בזה. אז אם מלכים מבחינת הלכה היבשה, זה חומרה ויש הרבה שחולקים שאפשר, וגם שנבו מביא שאם נזדם לשכיונו אפשר. הקופונים, אנחנו החסידים יודעים מה שכתוב בספר המנוגים, ביום יום, שאנחנו נוהגים שלא עושים שכיונו במי ספירה סוימר. אז זה מעניין שבהתחלה, במשך הרבה שנים, ידעו שלא, כמו שכתוב, שלא נוהגים לעשות שכיונו במי ספירה סוימר, אז אפילו בשבתות לא ידעו שעשו, שמותר, ולא עשו בכלל שכיונו. בכלל, והיום יש כבר יותר פירות במשך כל השנה, יש שם את היום מייבים מחול ויש את המקררים, אבל עד לא לפני הרבה זמן, אז איך שהתחיל הקיץ, בוא נגיד בגדול, בתחילת ספירה זו, הוא אומר, היה תקופה שהגיעו הפרסקים, הגיעו הענבים, הגיעו כל הפירות קיץ, וחיכו לי לגבוה, הוא אומר, אי אפשר? לגבוה, הוא אומר, כן אפשר כמובן, אבל בשבתות לא ידעו שאפשר, ו... מה שאחר כך, אני חושב שהפוקש אמר לי שזה היה ביחיד עשר ימות חליהו, אם אני זוכר נכון. אני זוכר שאז הרבה אמר שמנוגענו שלא עושים שכיון במי ספירה סוימר, לבד, חוץ משבוסויס ולג בוימר. אז פתאום נודע לנו שגם בשבוסיס של מי ספירה סוימר אפשר לעשות שכיון, לא רק בלג בוימר, גם בכל השבתות. וגם זה נראה לי בשיחה נצא בתרשים ממתס, על כל פונים, בשבס ולג בוימר עושים שכיונו, ובשאר הזמנים, המינג שלנו שלא עושים שכיונו, נכון שאמרנו בהלכה יש כהרבה שמקילים, אבל מינג, מינג זה מחסידים, מינג ברך דין, על כל פונים, ככה אנחנו נוהגים, שלא עושים שכיונו במי ספירה סוימר, וזה כמובן, אחד שהולך לעשות שכיונו על פרי או על בגד וכליצה בזה, אבל אם אחד נולד לו בת, נולדה להם בת, ודאי שעושים שכיונו, איפה שזה הזמן, אחר כך כבר אי אפשר, ודאי שעושים שכיונו כאחד שנולד לו בת, ו... יש כאלה שמשום מה אני רואה שוב ושוב שאנשים לא יודעים מההלכה הזאת. אל תראה וחוזר על זה שלוש פעמים בשולחן ערוך ובלוח ובסדר. שאחד שנולד לו בן, עושה תיבה מיטיב, נולדה בת, עושים שכיונו. עד כדי כך בלושנה, בלוח בקזנן עם הלושנו חייב לבורך. אז ודאי שזה אחד שנולד להם בת, אז האבא והאימא, שתיהם עושים שכיונו גם, גם בזמן ספירה סוימר. אחד שעושה פידיון הבן, עושים שכיונו במצווה, ככה נראה לי ככה מנהג. אז עושים שכיונו. אנחנו בחב"ד לא עושים שכיונו בברית, אבל אלה שנוהגים שעושים שכיונו בברית, אז גם כל פעם שזה הזמן, ודאי שעושים שכיונו. בעזרת השם שנזכה במאירו, שיתגלה שמשיח יבוא, אז ודאי שנעשה שכיונו כשנראה אותו. אז אולי בכלל יסתיים זמן עניין הווילס, אבל הקופונים, כמובן שמשהו שכשזה הזמן, אז ודאי שעושים שכיונו. רק מה שאמרנו, שאיפה? שזה לא, איפה שזה, זה לא המצב, פירות וקריצה בזה מחכים לשבס. בנגיע לבגדים, אז בגדים בגדים שלא עושים על זה שכיונו אף פעם, כל החוצות, לבנים, לא יודע מה, כל מיני גרביים, נעליים, דברים כאלה ודאי שאפשר לחדש בזמן ספירה סוימר. על בגד, יש את הבגדים שכן, שצריך לעשות את זה שכיונו, זה ודאי שלא עושים שכיונו, רק בשבס. ויש כאלה שלא נוהגים לעשות שכיונו על בגדים. אז דבר ראשון, כמו שאמרנו, הרבה נוהגים שחליפות וכיוצא בזה שאנחנו קונים היום הרבה יותר, זה לא כל כך משמח, קונים את זה כל הזמן, אז זה לא עושים שכיונו. אבל על בגד שבס, שקונים פעם בשנתיים, שלוש, קונים את ה... את הסרטוק, את הבקיצ'ה, את האסחלה, את כל השמות האלה, אז כן עושים שכיונו. על קופונים, בגד המשמח שעושים שכיונו, אז לא עושים שכיונו בזמנים האלה, וגם אלה שנוהגים שלא לעשות שכיונו, אומר הפורקש שלא לחדש בזמן ספירה סוימר, אפילו שלכאורה אין בעיה לחדש כל הבעיה של שכיונו, אבל במקור, בלקט יוישר, שזה כתב את כל הנוגה של התחום הסדשן, אז הוא כתב, שלא ללבוש בגד חדש, שם משהו שזה לא קשור לשכיונו בכלל, שלא לעשות את הדבר המשמח הזה. הקופונים, אז כזה סוג בגד שצריך לעשות שכיונו, גם אחד שלא מברך שכיונו, ספירה סוימר זה לא הזמן, שיחכה לשבס,
יש כאלה שואלים, לא יודע, זה כבר עבר, אבל בתחילת הזמן, מתחילים את הזמן, וצריך בגד חדש שמתחיל את הישיבה עכשיו. אז או שחכה שילבש את זה בשבס, ואם אין את האפשרות הזאת, אז יש את הפתרון שייתן את זה למישהו אחר, והוא ילבש את זה, הוא לא יעשה שחיון, כי זה לא בגד שלו, והוא ילבש את זה איזה שעה וירד החידו שלו, ואז הוא כבר גם יוכל ללבוש את זה. על קופונים זה בנגיע לבגדים, וכמו שאמרנו, דווקא בגדים שעושים איזה שחיון או שאר הדברים, אין שום בעיה. יש הרי היום בזמננו, יש הרבה הלכות שהגננות בגני ילדים, הם קבעו את ההלכה. והכי קל זה להשוות. בין המצורים אסור הכל, ספירה סרועים הגן, יש את הילדים חוזרים מהגן, אסור להסתפר ואסור להתחדש, כן? הפסזה הלוכה. אז כמו שאמרנו, העניין זה השחיונו, או בגד שעושים על זה שחיונו, אבל שאר הדברים אין בזה שום בעיה, וכל הבגדי קיץ שעכשיו קנו, וזה לא דבר ששייך לשחיונו, ודאי שאפשר לחדש. וזה הכל בנגיע לחדש. בנגיע לקנות, ברור שמותר לקנות הכל. זה גם יש כאלה שדימו את זה למי בין המצורים, גם באלה שמחמירים ראיתי שהם כותבים, שבימי ספיר הסלויים הם מותר לקנות הכל. אין בזה שום הגבלה. ונכון, אפילו עד כדי כך שלכאורה, הרי בבגד, העיקר השחיונו זה בשעת הקניין. אז בשעה שקונים בגד צריך לעשות את השחיונו לפי ההלכה. אבל למעשה, היות ואנחנו נוהגים שאנחנו עושים את השחיונו רק בלבישה, אז למעשה אפשר לקנות כל דבר, ואין איסור לקנות במי ספירה סרוימר. עוד הלכה אחת חשובה, שיש כאלה שמחמירים, האם יש הגבלה ללכת, ללכת לטיולים, ללכת לבריכה, ללכת לים? אז האמת היא שזה כבר כתוב בחבס יוריו. החבס יוריו כותב שבמי ספירה סרוימר לא יקו התלמידים. כאילו הוא ישווה את זה למי בין המצורים, שיש את פסק זמן שכמו שאמרנו, שאמרנו בהתחלה, שיש כאלה שהבינו בקבולה שזה זמן של דינים, אז צריך לכלל להחמיר בדברים האלה. אז צריך לדעת שהמינחס אלוזו, המונקאצ'ר, כן? המונקאצ'ר שהרבי התכתב איתו הרבה, והרבי הזכיר אותו הרבה. המינחס אלוזו מעריך לחלוק על החבס יויר, בו הוא כותב, די, לא זכרתי לשם כמה לשנות חריפים, שהחבס יויר אין לזה מקור, וזה לא נכון, והוא מוכיח משאר, זה פויזקים שזה לא נכון בכלל. ועד רבה, הלשון במיחס אלוזו, ימי הספירי הם ימי הצלוחה וברוכה, חסד ורחמים. בקיצר, אז הוא סובר שוודאי שזה זמן שאין פשוט כמו ספירה סרוימה שיש בעיה להתענג, של הנאה, ודאי שאפשר ללכת לטייל. כמובן, כמו שהפוקש אומר, שכדאי לא להיכנס למצב של סכנה, בגלל הדעות האחרות, אבל אין בזה שום הגבלה, וימי ספירה סרוימה, כמו שאמרנו, זה מחסד ורחמים, ואפשר לצאת לטיולים, אפשר לעשות את כל הדברים שנדרשים לגוון, אז אין בזה שום הגבולה, ומותר לעשות את זה. ובעזר השם, באמת שנזכה, וכמו שאנחנו אומרים בסידר, שהזמן ספירה סרוימה, וטוב וסקדיש בקדושו של מעלו. רגע, רגע, רציתי להוסיף עוד משהו בנוגע לשיעור הקודם. תיקון קטן. אמרנו בשיעור הקודם כשדיברנו על ספירה סרוימר, על הלכות של הספירה סרוימר עצמה, אז אמרנו שאסור לענות אומן כששומעים ממישהו אחר שמברך. שתי אנשים שעומדים אחד ליד השני וסיימתי את הברוך על ספירה סרוימר והשני לידי גם סיים, ולפני שאמרתי היום הוא גם סיים, האם לענות אומן או לא, אז לא לענות אומן. אבל אמרנו שבוע שעבר, בשיעור הקודם, שאם עונים אומן ייתכן שזה הפסק, וכמו שאמרנו ששרת תשובה וקוף סמך ביחוס המויצי שם מביא, שאם עונים אומן על המויצי של מישהו אחר צריך לברך עוד פעם המויצי. על קופונים, אז הרב פורקש מוסיף פה שפה חשובה, שלכאורה הרב לא סבר ככה. בפורים, בכל שנה, אז הרב בירך את הברכות לבד, את ברכת המגילה, אני לא אומר שזה יראה לרבים, אני רק אומר מה שהרב נהג. שהרב בירך, היה לו מגילה כשרה, והוא בירך את הברכות לבד, ואז כשהוא סיים, הוא סיים לפני החזן, ואז הבלקוירה סיים, הרב ענה אומן על הברכות שלו. אז הרב סבר שזה לא הפסק, לענות אומן של אותו ברכה, לפני שאני התחלתי את המצווה, וגם הרפוקה שכבר יסיף מפויסקים, אבריקי יויסף וסימי ריש צדיקי, בסוף סק אי, כותב בשם השלו, הוא מעיד שם, שאחרי קידוש הוא אומר, שלענות אומן של מישהו אחר, וגם אוילת שבס וסימי ריש הינגים לסיף קוטני, אומר בנגיע לקידוש, שלענות אומן אבריקס המקדש, של אבריקס אומן, של אותו ברכה, שמישהו אחר מברך, כן לענות אומן.
כמו נמכח הרבה נהג מגיל הססטר, ולכן מי שענה אומן על ספיר הסוימר של אחר, והוא עדיין לא ספר, אז זה לא הפסק. שוב, אנחנו אומרים, בספיר הסוימר כמובן ודאי שלכתחילה לא יענה, אבל אחד שעונה זה לא הפסק, כמו שאנחנו אומרים, פויסקים ומהרבה, שכן סברו שזה לא הפסק אומן של אותה ברכה. טוב, זה בגדול דיברנו על איקרא לוחס, מה מותר ומה אסור, ואיזה השם שתמיד נזכה לעשות, להתקדם, כמובן, להתקדם לשבועס, וכמו שאמרנו, וטוב וסקדש בקדושו של מעלו.